חוכמה, שמות פרשת וירא. וידבר אלוהים אל משה, ויאמר אליו, אני אדוני. וירא אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב ואל שדי, ושמי אדוני לא נודעתי להם. מה הכוונה של הפסוקים האלו? מה זה משנה באיזה שם הוא נודע להם? ומה הכוונה, ושמי השם לא נודעתי להם? כתוב פה שם י' כ' ו' כ', וקוראים את זה בשם אדנות. זה נמצא בחומש בראשית מלא פעמים. ודאי שאברהם ויצחק ויעקב ידעו את זה. אז מה שקשה להבין את הפירוש הפשוט של הפסוקים. זה מהמקומות היחידים שהפירוש הפשוט של הפסוק זה הסודות של הפסוקים. נסביר את אחת הדרכים שמסבירים המפרשים להבין את עומק העניין. אומר הגר"א מווילנה, כשהקדוש ברוך הוא עושה ניסים, יש שני סוגים של ניסים. יש ניסים נסתרים שהם מולבשים בדרכים טבעיים. כמו הנס שהיה לנו במגילת אסתר, שבשביל זה עושים את חג הפורים. זה היה בדרך שנראית דרך טבעית, דרך שתדלנות. נכון, היה פה כמה דברים, רואים את ההשגחה הפרטית בדיוק בחלום לנדדה שנת המלך אחשוורוש, ובאו לו חלומות שהפחידו אותו על המן, ואז ככה היה בדיוק בזמן שאסתר רצתה במשתה להלשין על המן, וכולי, אבל הכל היה בדרך של שתדלנות, דברים שנראים נראים כדרך הטבע. ויש ניסים גלויים, כמו קריאת ים סוף. ים נבקע לשניים, ים שלם נבקע לשניים, ועם שלם, מיליונים עוברים בתוך הים בחרבה, וכשהרודפים שלהם רוצים גם ללכת בדרך הזאת, מיד הים נסגר עליהם והם טובעים. וכל מה שהיה במדבר, עמוד אש ועמוד ענן הולכים איתם, והמן שהיה יורד להם כל יום, ובאר המים שהולכת איתם, ועוד לפני כן מצרים עשרת המכות, ויותר מהכל מתן תורה, כל הדברים האלו ניסים גלויים, עצומים מאוד מאוד. אומר הגר"א, ניסים גלויים, השם יתברך עושה אותם בשם הוויה, השם י' כ' ו' כ'. ואילו ניסים נסתרים, השם יתברך עושה אותם על ידי שם אלוקים. המילה אלוקים, כמה זה בגימטריה? 86. המילה הטבע, ה' ת' ו' ע'. כמה זה בגימטריה? גם כן 86. שכשהניסים נעשים על ידי שם אלוקים, הם מולבשים בדרך הטבע. ולכן, בבריאת העולם, בחומש בראשית, מתחילת פרשת בראשית, עד סוף היחול של שבת, לא כתוב אף פעם שם הוויה, כתוב רק שם אלוקים, לא כתוב שם אחר. כי אז נבראו כוחות הטבע. אז השם ברך ברא אותם. ובמגילת אסתר, אין לנו שום שם מהשמות הקדושים, לא שם מתכוון אבקה ואפילו לא שם אלוקים, כשם זה היה מאוד מאוד בהסתרה. אז מסביר רב חיים וולוז'ין לצל זה הכוונה בפסוקים האלו. והראה אל אברהם, יצחק ואל יעקב בקל שקי, ושמי הוויה לא נודעתי להם. היה להם התגלות של ניסים, אבל הניסים היו מולבשים בדרך הטבע. גם אם לא באופן מוחלט מולבשים, קצת נגלים, אבל בכללותם הם היו יותר נסתרים מאשר נגלים. ואילו אצל משה רבנו, הניסים היו נגלים בצורה אדירה לעיני כל העולם, לעיני כל ישראל ולעיני כל העולם. כי כתוב בחז"ל שבשעה שהיה קריאת ים סוף ונבקע המים של הים, נבקעו כל מימות שבעולם. ועכשיו אצל משה רבנו, השם כן מתגלה בשם הוויה, בניסים נגלים. אז זה מה שאומר השם יתברך למשה רבנו. משה רבנו בא בתלונה בסוף הפרשה הקודמת להשם יתברך, שהשם יתברך שלח אותו לפרעה להודיע לו שהוא צריך להוציא אותם ממצרים, את עם ישראל, וזה עושה יותר גרוע. אמר לו השם יתברך, כל התלונות שלך זה עם הדברים צריכים ללכת פה במהלך טבעי, אבל פה הדברים ילכו הכל בניסי ניסים, כך שאין שום משמעות להתנגדות של פרעה, הוא לא צד בעניין בכלל. והדברים האלו צריכים להיות תמיד מול עינינו, לדעת שכל מה שקורה בעולם זה הכל ניסים ונפלאות. אומר הרמב"ן בסוף פרשת בו, דבר חריף מאוד, אין לאדם חלק בתורת משה עד שהוא יאמין שכל מה שקורה איתו הכל ניסים גמורים. אמנם האדם צריך לעשות השתדלויות טבעיות בהרבה דברים,
אבל להאמין שבפועל מי מפעיל את כל המערכת הזאת, זה אך ורק השם יתברך. וכמה שאדם יותר מתחבר למערכת המושגים הזאת, אז הוא מקבל יותר כוח לעזר שמיימי למעלה מדרך הטבע. השאלה איך האדם יכול להתקרב לדרגות של ניסים למעלה מדרך הטבע. אז אבן עזרא כאן בפרשה הזאת מדבר על זה. אז נקרא בלי נדר את לשונו של אבן עזרא. באבן עזרא בפירושו לתורה, בכמה וכמה מקומות, הוא מדבר ברמזים על הדרכים איך להשיג כוחות על-טבעיים של ניסים ונפלאות. אין הרבה מפרשים שבכל כך הרבה מקומות דיברו על זה. נתחיל בלי נדר עם דברי אבן עזרא, פרשת וירא, ואחרי זה נעבור בלי נדר לדבריו במקומות אחרים. הוא אומר אבן עזרא כך, ידענו כי השם יתברך ברא כמה עולמות שהזכרתי לאל, והעולם השפל יקבל מהעולם התיכון כל אחד מהפרטים כפי מערכת העליונה. אני תכף אסביר בלי נדר את הדברים. ובעבור כי נשמעת האדם גבוהה מן העולם האמצעי, אם הייתה הנפש חכמה והכירה מעשה השם שהם בלא אמצעי ועל ידי אמצעי, והניחה תאוות העולם השפל והתבודדה לדבקה בשם הנכבד, השם יתברך יושיע אותו, אפילו אם זה צריך להיות למעלה מהטבע. וזהו סוד כל התורה. והנה האבות לא הגיע מעלתם לדבקה בשם כמשה אשר ידעו השם פנים אל פנים. על כן היה יכול משה לשנות תולדות עולם השפל ולחדש אותות ומופתים שלא יכלו האבות לחדשם. דברים דומים אומר אבן עזרא למעלה בפרשת שמות. אני קורא קצת מלשונו. והעולם העליון הוא עולם המלאכים הקדושים, שאינו גופות ולא בגופות כנשמת האדם. ומעלותם נשגבו מדעות הנקלות כנגדם. וכל זה העולם כבוד וכולו עומד ואין תנועה בשינוי בערך רק מעמד, איננו בעצמו רק בשם נכבד לבדו. ונשמת האדם ממינם מקבלת כוח עליון כפי מערכת המשרתים. וכל המשרת כנגד הצבא הגדול בעת יבראו. ואם תחכם הנשמה תעמוד בסוד המלאכים ותוכל לקבל כוח גדול מכוח עליון שקיבל עוד. על ידי אור המלאכים, אז יהיה דבק בשם הנכבד. מה כוונת הדברים? אומר אבן עזרא, הדבר עצום ונשגב. השם יתברך ברא את העולם, קומות קומות, יש דרגות דרגות של עולמות. יש עולם האצילות, למטה ממנו עולם הבריאה, למטה ממנו עולם היצירה, למטה ממנו עולם העשייה. זה ארבעה עולמות באופן כללי, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. כל אחד מהעולמות האלו גם כן מתחלק בפרטות. יש אצילות דה אצילות, בריאה דה אצילות, יצירה דה אצילות, עשייה דה אצילות. אותו דבר בכל אחד מהעולמות. גם העולם שלנו, עולם העשייה, נחלק לכמה חלקים. אצילות דה עשייה, בריאה דה עשייה, יצירה דה עשייה, עשייה דה עשייה. זה מתפרט עוד הלאה והלאה. ואנחנו נמצאים במקום מאוד נמוך יחסית. אבל השם ברך ברא את הצורה של העולמות, שכל עולם מושפע מהעולמות שלמעלה ממנו. המעשים שנעשים פה בעולם הזה נקבעים לפי סדרים רוחניים שיש בעולמות הרבה יותר גבוהים מהעולם שלנו. ולפי מה שקורה שם, העולם שלנו מתנהג. אבל אם אדם מתגבר בעבודת השם, אדם יכול לזכות על ידי זה לקבל כוחות עליונים, להתחבר לשורשים יותר גבוהים מהשורשים של העולם שלנו. השורשים שמפעילים את העולם שלנו הם הרבה יותר גבוהים מהעולם שלנו, אבל הם הרבה יותר נמוכים מהשורש העליון של נשמת האדם. ואם האדם דבק בבורו חזק, הוא מתחבר לשורשים העליונים של נשמת האדם, שהם יותר גבוהים מהשורשים של העולם שלנו. ואז ממילא, הפעולות שמתנהל, העניינים שלו, הם למעלה מהכוחות הטבעיים של העולם שלנו. כי העולם שלנו, הכוחות הטבע שלו שורשם, בעולם עליון מסוים שהוא המשפיע על העולם שלנו. אבל אם האדם זוכה להתחבר לעולם יותר גבוה מהעולם של השורשים של העולם שלנו,
אז מלא הכללים שלו הרבה יותר טובים. נמשיך לראות עוד דברים בלי נדר בדברי אבן עזרא. אני קורא את זה בלי נדר מספר דברי יעקב פרקי מחשבה, שער רביעי, פרק עשירי. אבן עזרא בפרשת בראשית, פרק א', פסוק כ"ו. והשם הוא האחד, והוא יוצר הכל, והוא הכל, ולא אוכל לפרש. זה בערך 10 מילים שאבן עזרא בכמה מקומות מרמז אליהם, שהם השורש של הכוחות האל-טבעיים. השם הוא האחד, אנחנו כולנו יודעים מה זה. והוא יוצר הכל, כולנו גם כן יודעים מה זה. אולי אני אוסיף ביור להבין את זה יותר, מה שהוא מתכוון ביוצר הכל, מעבר להבנה הפשוטה. אומר רב חיים וולוז'ין זצ"ל בספר נפש החיים, אם השם יתברך היה רוצה להחריב את העולם, הוא לא צריך להחריב אותו. מספיק שהוא מפסיק לברוא אותו. כי השם בורא כל רגע ורגע את העולם. כל רגע ורגע זה בריאה חדשה שעכשיו השם ברא. זה לא בגלל שאתמול היה עולם, או בגלל שלפני אלפי שנים היה עולם, בגלל שהרגע השם ברך מהווה את העולם בכל רגע ורגע. זה מה שמתכוון, והוא יוצר הכל. ופה הוא ממשיך את, את הקטע שיותר צריך הסבר. והוא הכל. מה הכוונה השם ברך זה הכל? הכוונה כאן היא לשני דברים עמוקים מאוד. האחד, השם יתברך נמצא בכל מקום כפשוטו ממש. אין מקום פנוי מהשם יתברך. לפני שהקדוש ברוך הוא התחיל לברוא את העולמות בכלל, מה היה? היה השם יתברך ממלא את הכל. לא היה שום מקום פנוי. שום מקום מחוץ אליו יתברך. וכשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אומר הרוקח, בשורש קדושת הייחוד, הוא לא ברא דבר שהתנגד אליו, דבר שסותר אליו. הקדוש ברוך הוא לא עזב שום מקום. כמו שהוא קודם היה ממלא את הכל, וסובב את הכל, אין מבלעדיו, אין שום דבר אחר ממנו. גם אחרי שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא נמצא בכל מקום. אז זה דבר מבהיל, שהקדוש ברוך הוא נמצא הכי הכי על ידינו. אם אפשר להגיד, כי להתבטא בלשון בתוכנו. אומר הרמב"ן באיגרת שמדבר שם בעניינים האלו, הוא גם אומר את הדברים האלו ששם ברך נמצא בכל מקום, והוא כותב על זה שכשהוא כותב את זה לבבו נע כנוע היער, כנוע עצי היער מפני הרוח, מרוב פחד השם שהוא מדבר בדברים כל כך נעלמים. כשאנחנו אומרים שהשם ברך נמצא בכל מקום, אם אדם יודע להשתמש בדבר הזה, להרגיש על ידי זה קרבת השם, זה מעלה את הדרגה של האדם באופן שאי אפשר לתאר. אבל לא זו בלבד. לא רק שהשם ברך נמצא בכל מקום, אלא הוא היחידי שנמצא באיזשהו מקום. כי שאר כל הדברים שיש בעולם, הם נחשבים כלא היו. למה? את העתיד שלהם השם ברך עוד לא ברא. והעבר כבר עבר. מה יש רק הרגע של ההווה? זה כלום. אז יוצא שהדבר היחידי שהוא קיים כפשוטו, ממש קיים, זה רק השם יתברך. שאר כל הדברים הם הרעיים. גם הם יציבים, הם יציבים כאילו כל רגע ורגע השם יתברך בורא אותם. אבל אין להם מציאות קיומית מצד עצמם. כל המציאות שלהם היא רק מכוח השם. שמפעיל אותם, השם יתברך שמפעיל אותם, הוא המהווה אותם, הוא המקיים אותם. אז כל זה נכלל במה שאומר אבן עזרא כאן, שבפרשת בראשית, פרק א', פסוק ו', והשם הוא האחד, והוא יוצר הכל, והוא הכל, ולא אוכל לפרש. ממשיך אבן עזרא עוד ואומר, שכמה שאדם יותר מתחבר אל השם יתברך, הוא מתבטל אליו, הוא נחשב רואה את עצמו כאור אלוקי שבא מהשם יתברך, כביכול כאילו חלק מהכל, כאילו, אדם הוא לא חלק מהשם יתברך, אבל כאילו, אומר על זה אבן עזרא, כאשר בפרשת חוקת,
כאשר ידע החלק את הכל, ידבק בכל, ויחדש מופתים בכל. מה אומר אבן עזרא? כמה שאדם יותר יודע את העובדה הזאת, שהשם יתברך הוא הכל, דאגנו, זה כולל שני דברים. זה כולל שהוא נמצא בכל מקום. תמיד. וזה כולל שהוא מהווה את הכל. כל רגע הוא יוצר את הכל. אין דבר אחר חוץ ממנו בעל קיום בכלל. כמה שאדם יותר יודע את זה, את שני הדברים האלו שהסברנו, שבכללותם זה נקרא שהשם הוא הכל, על ידי זה, שני הידיעות האלו, האדם דבק בכל, דיין דבק בעצמותו התברך. ואז יחדש מופתים בכל. אדם יכול לפעול מופתים למעלה מדרך הטבע. ואומר אבן עזרא שהדברים האלו הם הסוד של כל התורה כולה. שעל ידי דבקות המחשבה בעניינים האלו, האדם מקבל כוחות על טבעיים ונעשים איתו ניסים ונפלאות. הכל תלוי בדבר הזה. כמה אדם דבוק חזק במחשבתו, בהשם יתברך. ואז האדם זוכה גם לדעת בתורה יותר. אין קץ לתורה. מבואר בתורה שמשה רבנו היה עם השם יתברך 40 יום ו-40 לילה ללמוד את התורה. מביאה אבן עזרא שיש כאלה ששאלו למה הוא היה צריך כל כך הרבה זמן. מתלוצץ מהם אבן עזרא ואומר, זה הרבה זמן. אומר אבן עזרא, רק בדרך נס, נס גמור, יכל משה רבנו בכל כך קצת זמן ללמוד את התורה. התורה אין לה קץ, בלי נס, אלפי שנים לא מספיקים לגמור את התורה. ואומר אבן עזרא בהקדמה לספר יונה, יש בתנך אחד מ-24 ספרי התנך, זה תרי עשר, כך שמו, ויש שם 12 ספרים קטנים, אחד מהם ספר יונה, שקוראים אותו בהפטרה של יום הכיפורים. אומר שם אבן עזרא בהקדמה לספר יונה, שיש אנשים שיש להם כוח טבעי מיוחד להידבק בהשם בצורה חזקה מאוד מאוד. בדורות הקדמונים לאנשים שיש להם את הכוח הזה, הם היו יכולים יחסית לאחרים בקלות לזכות לנבואה. היום אין לנו נבואה, אבל גם אפשר לזכות לדרגות מאוד גדולות של דבקות. מי שזכה להיות מאותם אלו שיש להם את הכוח הייחודי הזה בנשמה, זה יכול להעלות אותו לדרגות מאוד גבוהות. אבל אומר אבן עזרא, גם מי שאין לו את הכוח הייחודי הזה, הוא יכול רק זה להגיע לזה, רק זה יותר צריך מאמץ. והמאמץ הזה הוא כדאי ביותר. ואומר הגר"א, בבורגל לתיקוני זוהר, שבדורותינו, עיקר הכוחות העל-טבעיים, עיקר הניסים למעלה מהטבע, זה בתורה, דהיינו. להבין יותר לעומק את התורה, לדעת הרבה הרבה תורה, לזכור היטב את התורה, לזכור לדעת את סודות התורה. יש הרבה יכולות בתורה שרואים אותם אצל גדולי עולם בדורות שאפילו בדורות האחרונים, יכולות על טבעיות, דברים שבדרך הטבע אי אפשר כל כך הרבה ללמוד, אי אפשר כל כך הרבה לדעת. ואז כשהאדם זוכה לגוע בצד העל-טבעי של התורה, אז יחד עם זה הוא מקבל גם כוחות על-טבעיים לניסים ונפלאות בעניינים אחרים. אבל יש בזה עוד תנאי. הקדוש ברוך הוא ברא את האדם גוף ונשמה. הגוף הוא גשמי והנשמה היא רוחנית. אבל גם בגוף יש רוחניות. מלבד הרוחניות של הנשמה יש רוחניות בגוף. והתורה והמצוות מקדשים את הגוף של האדם. ואם האדם לא מקדש את גופו על ידי התורה והמצוות, גם אם הוא יעשה את כל הדברים שהיו צריכים להביא את הנשמה לכוחות על-טבעיים, לכוחות רוחניים, אבל המחסום של הגוף חוסם. האדם צריך, אם רוצה לזכות למדרגות הגבוהות, לדעת איך, באיזה דרכים הוא מקדש את הגוף. והתשובה היא על ידי התורה והמצוות. כל מצווה שאדם עושה מקדשת את הגוף ואת הנשמה בקדושה עליונה.
כתוב בפסוק, בספר משלי, כנר מצווה ותורה אור. אומרת הגמרא, המשיל הפסוק הזה, את המצווה לנר ואת התורה לאור. שהכוונה שהאור של התורה הוא יותר גדול. לא שבן אדם יגיד אז הוא בוחר רק בתורה, מוכרחים את הכל, תכף נסביר קצת. אבל האור של התורה יותר גדול, אז לכן את התורה, הפסוק ממשיל, לאור יום, אור גדול בכל העולם. את הנר, את המצווה לנר. אבל הזוהר בפרשת תרומה מסביר את כוונת הפסוק הזה באופן אחר. בלשון חז"ל, במשנה ובגמרא, נר זה בדרך כלל לא מה שאנחנו קוראים היום בשם הזה, אלא כלי שבו שמים שמן ובתוכו פתילה ומדליקים את הפתילה. אז הכלי עצמו, בלי כלום, בלי שמן, בלי, יש ארבעה דברים, יש הכלי והשמן והפתילה והשלהבת. הכלי עצמו לבדו הוא הנקרא נר. אומר הזוהר, אני אומר את הדבר אולי משל קצת להבין. אדם בא לחנות, ביקש נר נשמה שדולק 24 שעות. נתנו לו את מבוקשו. אומר למוכר, לא, שנה שעברה נתת לי נר יותר קטן. אני לא, הקופסה הזאת גדולה. אומר, שנה שעברה לכמה שעות ביקשת לי שאתה רוצה זה ידלוק? 5 שעות. לחמש שעות מספיק נר קטן. אבל אם אתה רוצה שזה ידלק 24 שעות, אתה צריך נר גדול. כמה שהכלי מכיל יותר את חומר הבערה, אם זה שמן, אם זה משהו אחר, אז כך השלהבת תהיה יותר גדולה, וימשך ההדלקה שלה יותר זמן. אותו דבר אומר הזוהר, התורה והמצוות. התורה זה אור, זה התורה זה השלהבת. לא, הפירוש הראשון, 70 פנים לתורה, קודם הבאנו פירוש שהמצווה זה נר בשלמותו כולו, והתורה זה אור יום. הזוהר דורש את הכל על אותו הנר האחד. יש לנר כלי, שמן, פתילה ושלהבת. התורה זה השלהבת. המצוות זה הכלי עם השמן. אם אתה לא מביא כלי גדול עם הרבה שמן, השלהבת לא תוכל להיות גדולה. השלהבת לא תוכל להחזיק מעמד הרבה זמן. אתה רוצה כוח בתורה, לדעת את כל התורה, להבין את כל התורה, רוח הקודש בתורה, השגה על טבעית בתורה. מצוין, זה רצונות קדושים. הלוואי כולנו נזכה. אבל כמה שאדם יותר מתקן את הכלי שזה הגוף, על ידי המצוות, רמח מצוות תעשה, ושעשה מצוות לא תעשה, להיזהר מכל מה שאסור לעשות, לקיים את כל מה שצריך לעשות. על ידי זה אדם מקדש את הגוף, ואז יכול להיות השלהבת של התורה. ובפרט, שני הדברים החמורים ביותר, שמירת שבת וטהרת המשפחה, על כל חלקי מה שקשור לענייני קדושה וצניעות, כל ענייני מה שנקרא מידת יסוד, שני הדברים האלו, שמירת שבת, והשמירה של כל ענייני קדושה וצניעות, אם זה טהרת המשפחה, אם זה שמירת הברית, כל העניינים שקשורים לקדושה וצניעות, הם הנותנים את הכוח הגדול לכלי, הם המייצרים את הכלי, שהכלי הזה יוכל לקבל הרבה הרבה אורות של התורה. כמה שאדם יותר מתאמץ בקיום המצוות, המאמץ הזה מחבר אותו אל השם ברך, מקדש את נשמתו. אז אנחנו צריכים לראות איך שהשאיפה שלנו בחיים תהיה, האורות להתחבר אל האורות האלוקיים, לקדש את נשמותינו, להעלות את הדרגה של נשמותינו. אם אין לאדם את ההשתוקקות לזה, אז ההישגים שלו בדבר הזה הם יחסית חלשים. צריך תמיד אדם לשאוף, להתחנן להשם. דוד המלך בספר תהילים אומר במזמור נון א', לב טהור ברא לי אלוהים ורוח נכון חדש בקרבי. אל תשליחני מלפניך ורוח קודשך אל תיקח ממני. שאלת השאלה, איך האדם מתפלל את זה? דוד המלך בסדר, אבל כתוב בספר תהילים, במדרש תהילים, שדוד המלך חיבר את ספר תהילים כנגד כל ישראל, דהיינו התפילות והבקשות ששם שייכים לכל אדם מישראל, בין איש בין אישה.
אז איך אדם מבקש? אל תשליחני מלפניך, ורוח קודשך אל תיקח ממני. קודם שיתנו לנו רוח הקודש, אחרי זה נבקש שלא ייקחו לנו את זה. עוד אין לבן אדם רוח הקודש, מה מבקש רוח קודשך? אל תיקח ממני. אומר הגר"א בביאור הגר"א לספר משלי, שמה אנחנו רואים כאן מהפסוק הזה. לכל אדם מישראל ללא יוצא מן הכלל, יש בתוכו רוח הקודש. השאלה, איך האדם חושף את זה? איך האדם מגיע לזה? למצוא את זה בתוך עצמו. אבל יותר מה למצוא את זה בתוך עצמו. איך האדם פועל שלפחות חלק מהיום הוא ירגיש את הרוח הקודש הזו שבתוכו. הדרגה השלמה זה להרגיש את זה כל הזמן. זה נסתר בתוך האדם, אבל זה קיים. ואסור לתת לזה להירדם. בידינו הדבר. כמו שכתוב בפסוק בפרשת ניצבים. כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום, לא נפלאתי ממך ולא רחוקיי. לא בשמיים היא לאמור מי יעלה לנו השמיימה, ויקחה לנו וישמיענו אותה ונעשנה. ולא מעבר לים היא לאמור, מי יעבור לנו אל עבר הים ויקחה לנו וישמיענו אותה ונעשנה. כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבבך לעשותו. צריך לדעת, יש כאן ארבעה פסוקים אלו של התורה, הם שורש לכל התורה כולה. התורה מלמדת אותנו כאן, שבדברים שהתורה מצווה אותנו את עם ישראל, יש דברים שבחשיבה פשוטה היה נראה, מבקשים מאיתנו לעלות לשמיים. זה בלתי אפשרי. מבקשים לנו לעבור את הים הגדול בלי אוניות, רגלי. זה בלתי אפשרי. אומרת לנו התורה, לא ולא. כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. איך הדבר קרוב אלינו? בפיך ובלבבך. מה זה בפיך ובלבבך? על ידי הדיבור עם דבקות המחשבה בהשם בך ובתורה הקדושה. זה עושה אותנו קרוב להשם יותר מכל קרוב. כמו שהיה מלאך מעלה אותנו לשמיים. בידינו הדבר, כל אחד ואחד לפי דרגתו, לפי יכולתו. הכוח שהשם בך נתן במחשבה של האדם ובדיבור של האדם, זה כוח אלוקי קדוש מאוד. והכוח האלוקי הזה זה מציאות רוחנית. אומר רב חיים ויטל זצ"ל בספר שערי קדושה, כל יהודי כשעוסק בתורה, הדבר תורה הזה הוא מציאות ממשית. מה שהאדם חשב בתורה זה מציאות קיימת, והמציאות הזאת עולה למעלה לשמיים ומלמדת עליו זכות. ויש שם דמות למציאות הרוחנית הזאת. איזה דמות? כמו האדם שחידש את אותם החידושים, כמו האדם שלמד את אותה התורה. השם יעזור נזכה כולנו, כמה שיותר להתקרב להשם ברך. והדרך המרכזית לעשות את זה, זה על ידי ריכוז המחשבה בהשם יתברך ובתורה הקדושה. אומר הגר"א, כשהאדם זוכה שהמחשבות שלו עולות למעלה לשמיים, מחשבות של תורה, מחשבות של תפילה, הוא יכול יחד עם זה חלק מהנשמה לחבר לזה. זה מאליו, לא צריך שאדם ידע איך עושים את זה, זה מאליו נעשה שחלק מהנשמה מתחבר עם המציאויות האלו ועולה למעלה, ושמקבל שם כוח גדול, ואז הכוח הזה חוזר אל הבן אדם. כל אדם יכול לזכות לזה. וכמה שעמל התורה יותר גדול, אז האדם יכול לזכות לזה יותר. השם יעזור נזכה כולנו, כמה שיותר להתקרב לשם ברך, כמה שיותר להתחבר לתורה הקדושה, השם יעזור נזכה כולנו, בניין את המקדש, אמן ואמן, ביד משיח צדקנו במהרה בימינו אמן.